שלום לכולם, אני מאוד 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 מתרגש, וזה יום מאוד עצוב, קשה, הרבה רגשות מעורבים. אפשר להגיד שהחלטנו לפני שבועיים, אני ויאנקלה, שאני אמשיך ואתחיל את העונה הזאת כרגיל, ואחרי שעברתי בדיקות רפואיות ביום רביעי שעבר, למרות שכבר בראש הייתי מוכן לעונה הזאת בכל הכוח, והתכוננתי אליה. הראש אמר והיה מוכן, אבל כנראה שהלב אמר משהו אחר. והרופאים אמרו שכרגע אני לא יכול להתאמן באופן סדיר, עד שכל הבדיקות שאני אמור לעבור יסתיימו, וגם אחר כך יש עם זה איזושהי בעיה, כי צריך להמתין תקופה זמן מסוימת שהיא די ארוכה מבחינתי ומבחינת המועדון, בשביל שאני אמשיך לשחק כדורגל. הגענו להחלטה אני ויאנקלה, שאני אפרוש ממשחק, ומאוד קשה לי עם זה, אני מאוד מתרגש. כדורגל זה באמת כל חיי, זה נתן לי הרבה בחיים. אם אני קצת רועד, אז סלחו לי. אני מרגיש מאז ההודעה שמכבי חיפה הוציאה, שזה כאילו משהו בי נקרט ונתלש. יחסרו לי כל האימונים עם חברים, ההוואי. את כל כולי באמת נתתי לכדורגל, והכדורגל נתן לי המון המון בחיים. והשגתי כמעט כל דבר שרציתי, וכל דבר שחלמתי מאז שהייתי ילד מגיל 9. מחלקת הכדורגל של מכבי חיפה. סימנתי וי על הכל ועשיתי עכשיו קריירה יפה וטובה, ואני גאה במה שעסקתי. פשוט קשה לי להיפרד מזה, וכנראה שאתם רואים ומרגישים בזה. קשה לי. רק שנייה. Take your time. אבל אני באמת פורש גאה ובראש מורם, ויש לי כמה תודות באמת להגיד לכמה אנשים. אז קודם כל אני רוצה להודות לכל הרופאים, הפיזיותרפיסטים, המעשים שטיפלו בי כל הקריירה, לשחקנים ששיחקו איתי במהלך כל הקריירה, שעזרו לי להגיע לאן שהגעתי. אני מודה להם מקרב לב על העבודה שהם עשו איתי, ואני אומר להם תודה. שנית, זה למאמנים שהיו איתי. זה קצת אולי טיפה ארוך, כי אני רוצה להזכיר באמת שמות, כי זה חשוב לי. התחלתי במחלקת הנוער של מכבי חיפה בגיל 9, ועברתי מאמנים כמו גליל גלסברג, ליאון אברהם, אשר אלמני, ג'וני ארדי, לזר שטיינברג ונועם רשף שניהל את המחלקה, ואלו אנשים שעיצבו אותי. הם גרמו לי להיות מי שאני, נראה לי, שחקן בוגרים ובן אדם שהגעתי להיות, זה הרבה בזכותם. המאמן שלמה שרף, שגילה אותי, מילא אותי בראשונה לבוגרים, לגיורא שפיגל, לברלובסקי, לאלי כהן, לאברהם דגן שאני מאוד אוהב, לשום, לרוני לוי, ליוסי מזרחי, לרובן עטר, שהייתה לנו שנה מאוד מאוד פוריה ביחד ומאוד נהנית איתו, לנילסן, לאלישע לוי שהיה לי חוויה לעבוד איתו, למרות שזה אולי התחיל טיפה עקום, אבל אני מעריך אותו בצורה בלתי רגילה ואני חושב שזה הדדי. ונעבור למשפחה שלי. רוצה להודות באמת להורים שלי, אמא ואבא, שהיו תמיד היו מאחוריי בכל התקופה הזאת, לאחים שלי, לבן תום, שתמיד תמכו בי, תמיד היו מאחוריי. אני רוצה להודות לנבחרת ישראל על הרגעים היפים שהיה לי הזכות לשרת את הנבחרת ואת המדינה, לנהל ישראל שטוסינסקי שהיה איתי בכל השנים האלו. לקהל, אני עובר נושא, לקהל שאני רוצה להודות גם למועדון בית"ר ירושלים על השנים שהייתי שם. הם תמיד קיבלו אותי בצורה חיובית, הייתי שם בשתי קדנציות. לקהל שקיבל אותי תמיד שם באהבה, לאנשים, לדוד אמסלם ומאיר ארו, שזה אנשים שמסמלים מבחינתי את בית"ר ירושלים, ולקהל שתמיד נתן לי אהבה שם. לקהל של מכבי חיפה, שהוא הקהל הכי טוב בעולם, שנתן לי אהבה גדולה במשך כל הקריירה שלי,
שאני לא יכול לתאר את הפידבקים שאני מקבל מהאוהדים בכל קרייר, ובמיוחד בשנה האחרונה. זה ינקה לשחר, לאיש המיוחד הזה. שעשה מהמועדון מכבי חיפה אימפריה, ברמה אירופאית. אני רוצה להודות לו על זה, שהוא נתן לי קרדיט והסיק אותי כל כך הרבה שנים. היו לנו המון חוויות ביחד. אליפויות, אירופה, צ'אמפיונס ליג, הרזבות גם. היה לי עונג לשרת את המועדון הזה ואותך. ומחר תודה. לוזי מור, איש יקר. איש יקר מאוד בשבילי. יניב קטן, שהוא חבר קרוב, הוא היה איתי בחדר המון המון שנים. אני זוכר אותו ילד בן 17, כשהוא הגיע לבוגרים, חברים קרובים. אני אוהב אותו. הוא המנהיג של מכבי חיפה. הוא ימשיך להנהיג אותה להישגים גדולים. הוא חשוב מאוד למועדון הזה, ואנשים לא יודעים עד כמה. אחרון אחרון חביב. רגע, שכחתי לפני זה עוד משהו. תודה לאשתי ולילדים שלי, ויש לי היום יום נישואים. שנתיים אני נשוי ואני אוהב אותה, והיא... ומאוד. והדבר האחרון זה לאדו, חבר הכי טוב שלי, שהייתי בכל רגע ורגע ב-15 שנה האחרונים. הבן אדם הזה הוא הלב של מכבי חיפה. הוא חשוב למועדון הזה בצורה בלתי רגילה, ואני אוהב אותו אהבת נפש. יומיים האחרונים, את כל מה שכתבתם, ואת כל מה שתיעדתם, ואת כל מה שעשיתם, זה... הרגישתי כמו חצי הספד, אבל לפחות מזל שאני בחיים ואני רואה את זה. ואני מודה לכם מקרב לב על כל השנים הטובות שעברנו ביחד, על הרגעים הפחות טובים, הרגעים יותר טובים, אני מעריך אתכם מאוד. בלעדכם גם הספורט הזה לא קיים, ואנחנו הספורט צריך גם אתכם. תודה על הכל. ואני מודה מגדול לאלוהים שנתן לי לחוות את כל החוויות האלו בכדורגל, ולהגיע עד הלום לרגע הזה. ועוד תודה ליאנקל ששכחתי להזכיר מקודם. תודה גדולה, היה לי חלום קטן לפרוש, ששרתי אותו אצלי בלב במשך כל השנים שלא הייתי במכבי חיפה האחרונות, לסיים את הקריירה במכבי חיפה. ואני אסיר תודה על זה שיאנקל החזיר אותי למועדון הזה, ביקשים לי את החלום לפרוש במועדון שגדלתי בו. יש לי דם ירוק בגוף, וזה כבוד גדול עבורי לסיים את הקריירה במועדון הזה. תודה רבה, ואני מצטער ש... כולי רועד ובוכה.